ShareDocs מאפשרת למשתמשי המערכת לקבוע איך תיראה סביבת העבודה שלהם ולהתאים אותה לפי הצרכים. כדי לעשות זאת, ניתן לבצע את השינוי בצורה פשוטה מאוד. בחלק העליון של המסך קיים אייקון שנקרא הגדרות אישיות. בלחיצה עליו ייפתח לנו חלון. בחלון זה ניתן להגדיר הגדרות שונות פרטניות לכל משתמש. הגדרות כלליות, לדוגמה, כמו כמה שורות יופיעו לי בכל חיפוש של מסמכים במערכת. או למשל, האם תוצג לי חלונית, תצוגה מקדימה, ריוויו של המסמכים בתוך המערכת, כן, לא, באיזה צורה. בנוסף, ניתן לייצר סוגי מסמכים. סוג מסמך, הכוונה למסמך שכשאני מייצר מסמך חדש, פתח אוטומטית עם נתונים שונים. בואו ניצור לדוגמה אחד כזה, נקרא לו מסמך חדש. כל מסמך חדש כזה שאני אייצר, אני רוצה שהוא אוטומטית יישמר למסמכים המשותפים. אוטומטית אתם יכולים לראות שבעצם ניתן לי פרופיל עם תבניות שהוגדרו מראש. אז למשל אני רוצה אוטומטית שכל מסמך חדש שאני פותח, הדיפולט תהיה פתיחה של תבנית למסמך וורד, ואני אעשה אישור. בעצם מהרגע הזה, בכל יצירה של מסמך חדש, מתווסף לי מסמך עם הנתונים שהגדרתי. דבר נוסף שניתן לעשות, הוא לקבוע את עמודות התצוגה. מה הכוונה? אותן עמודות שקיימות בסביבת המסמכים שלי, כמו כותר, כמו סימוכין, מחבר, תאריך מסמך ואפשרויות נוספות. אפשר בצורה מאוד פשוטה לקבוע מי מהשדות אני רוצה, העמודות, מי לא, מה הסדר שאני רוצה שהם יופיעו לי, בצורה מאוד קלה לשנות את הדברים. דבר נוסף, הם שדות החיפוש האישי. מה הכוונה? אותם שדות מאפיינים שקבענו, ובאפשרויות חיפוש יופיעו לנו בצורה כזו, אני יכול לקבוע בצורה פשוטה, אלו שדות עד 10 שדות יופיעו, ואלו שדות יופיעו כשאני מחפש חיפושים פרטניים. על אפשרויות נוספות של המערכת נלמד בסרטונים הבאים. תודה.